משה, מה אתה אומר? בטח, זה אני זוכר, נו מה, אני... בטח שאני זוכר, אבל לא משנה, נו מה, לא, יש היגיון בטירוף. לחיים, יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המושיח לעיל ועד. לחיים, שנזכה להגיע לרבה. שנזכה להגיע לרבה. אני לא אומר, תשמע, הרמקול אצלי, שנזכה להגיע לרבה. חיים, נריה לחיים, אחי המלך. חיים מאושרים, ילדים בריאים, חיים. תדאג לעצמך, יש לך זקן כבר. עכשיו, ככה. זאת אומרת, חלופצי הפירוש, אנחנו צריכים להרגיש משפחה. אנחנו צריכים להרגיש משפחה, אנחנו צריכים להרגיש משפחה. עוד פעם, אני לא רוצה להיכנס פה למצב הטפה. למצב כזה של לשבת לדבר על אהבת ישראל כזה. לא, זה נכון, וזה הדבר הכי נכון, אבל אני מרגיש שאני לא אוחז שם אפילו. מצב משפחה? מצב משפחה זה משהו יותר בסיסי. אני חושב, היי, סרוליק! מה, הגעת משליחות מלונג איילנד? מה, היית פה ראש השונה? או, סליחה. בכולל היית כנראה. אתה היית ישראלי, אני מדבר רע? אני מדבר רע על אחיין שלי? זה מתחיל לשרוק. יש לי פה מפקח אישי, המיקרופון שלי. אני מדבר שטויות, מיד מתחיל לשרוק ומשתיק אותי. הוא לא מקובל. עכשיו, מנדלה, אמרת לחיים? מנדלה, אתה חייב להגיד לחיים. אני רוצה להגיד לך משהו, יש לי בלב עליך. יש, אתה יודע, יש שונים זריקה, מה ההבדל בין זריקה להתוועדות חסידית? אני אגיד לך, בזריקה מחטאים את ה... נגיד, פה נותנים זריקה, נכון? נגיד. אז מחטאים את פה. בהתוועדות חסידית צריך לחטא את המזרק. לא, לא את המקום. לחיים, יחי המלך. כתוב... שצריך להיות כל ימיו בתשובה. הנה, במסגרת הימים האלה, הצורך עושים את תשובה. כל ימיו בתשובה. אתה יודע מה זה כל ימיו בתשובה? אתה יודע, אני יודע שאתה יודע, אבל אתה לא יודע מה אני מתכוון. זה יכול להיות שאתה צודק בכלל. מה שאתה יודע זה הפירוש האמיתי. אתה יודע מה שכתוב. עכשיו אני אגיד לך מה שלא כתוב. כל ימיו בתשובה, הפירוש, לחפש להיות מכוונן כל הזמן. אתה יודע שרב מוישה וילנקר, רב מוישה וילנקר, הוא הלך עם אסטרשלר. אתה יודע את זה. רב מוישה וילנקר הלך עם אסטרשלר. והוא בסוף חזר לאלתרבה, למית על הרבה. תראיתי לו את זה, הוא הסתכל על השיחה, הוא אומר לי, יהיה. רבי שבילנקי היה חוסת חבד פנימי, ובוקסי על יפלר היה חוסת חבד מקיפי, והוא מסביר איך שבזה יש את מה שבזה, וזה, יהיה, אבל
רבו קוסי לפלר הלך עם המיטל הרבה, רב מוישה וילנקר הלך עם אסטרשלר. ככה אמר, ככה אמר רב מנדל. וגם אם תסדר, יאללה, מה אתה? כל פונים, רב מוישה וילנקר, איך הוא עזב את אסטרשלר? איך הוא חזר למיטל הרבה? אסטרשלר היה בא לספוילס גודל. הוא היה בא להתפעלות. ופעם אחת, רב מוישה וילנקר הגיע לאסטרשלר, והוא אמר מיימר, והוא נכנס להתלהבות, לא כמונו. הוא התלהב, ובאמת הוא התלהב. והוא עלה על הכיסא, ועל השולחן והתחיל לרקוד. ורב מוישה וילנקר הרגיש שבשלב מסוים ההתפעלות נגמרה, והוא המשיך לרקוד. אמר לו, ארלה, ארלה, כן, סטרופ גינפונטיש. אתה יכול לרד מהשולחן. מנדלי, אני אסביר לך מה אני מתכוון. מנדלי, אתה הסיבה לכל מה שאני אומר. מנדלי, אני רוצה לראות אותך כמו בישיבה. היום? שמע, אתה יודע, השוור שלי אמר פעם, הרבה פעמים הוא אמר את זה, לצייר קריקטורה. מה זה לצייר קריקטורה? אתה יודע מה זה לצייר קריקטורה? אתה יודע מה זה לצייר? מצייר קריקטורה של גולדה מאיר. יש לה עיניים, יש לה אוזניים, אבל בייחוד יש לה אף. גולדה מאיר היה לה אף גדול. אז, אתה רואה, אף... השביר שלי אמר לי, הרי זה רב אחד, הוא אמר, אם אני אצייר קריקטורה שלו, הוא היה אומר, אם אני הייתי מצייר קריקטורה, היה לו, זה מושג, אם הייתי מצייר קריקטורה. על הרב אחד, אם הייתי מצייר קריקטורה שלו, הייתי מצייר אותו, הולך, ככה משהו קטן ומחזיק איזה זוג של משהו, לא משנה מה, ככה. אני גיבור. יש לי. עכשיו, מנדלה, אני ראיתי אותך אתמול בהתוועדות של הרבי מלך המושיח, ואתה נראית תשוש. זה לא היה מנדלה ששם את החליפה על השעון. היית תשוש. זה היחי. אתה מכיר את הסיפור עם המסנגד והחוסית שהלכו למקלראי כזה, והם נתקעו, הם נתקעו בעיירה של המסנגד בשמחה סטיירה. והמסנגד, הרי החוסית היה תמיד צוחק ממנו שהמסנגדים זה עם דחומי פיקרס. חוסט היה צוחק על המסנגד שהמסנגדים הם עצובים, אז ואנחנו שמחים, אתם עצובים. אז המסנגד הגיע להערה, הוא נתקעו שם סימסטר, אז הוא אמר לגבוי, שמעו, תעשו לי טובה, הוא ירוג אותי כל השנה, תושיעו אותי, תעשו שמח, רקדו, זרו לצדיק, רקדו, אמרו, המסנגד אמרו לחיים, מי שכתוב, חודש, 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 מסנגדים תרנך. מסנגדים לך, היו שותים גם כן. סמכו, רקדו, איסרו חג, הם יוצאים לדרך, אז, לא, מסנגד היה עדין נפש, כמוני. הוא לא ישאל אותו, נו, איך היה את המאת מראה? מה נשמע, ישנת טוב, אתה יודע, מין כזה. סובב אותו כזה, אתה יודע, ואיך אפשר לדבר עליי בלי לדבר עליי? מישהו יודע איך עושים את זה? ובסוף, בסוף, לא חסית, לא שיתף פעולה בצורה ביוחד, בסוף סתם שתגיד לי, איך היה? נו, גנץ גוט. אבל אונזר לווייס זיין פריילכר. הרי
הלוויות שלה אני יותר שמחות. לא, היה טוב, באמת היה שמח, באמת היה שמח. אבל מה הלוויות שלה אני יותר שמחות לזה? אני רוצה גם, אני ראיתי אותך אתמול, ועלה לי הסיפור הזה. גם צביעות. זה לא זה. מנדלה, התרחקת. למה? למה? וכאן נשאלת השאלה. מנדלה, זה סדר מה שאני מדבר? מנדלה, אני רציתי לבוא ולנשוך לך את האוזן באותו רגע. אני ראיתי אותך יושב שם, כזה כמו בלבוס, יושב. אתה יודע מה? הנה, איפה יוחאי? איפה יוחאי? יוחאי, איפה יוחאי? יוחאי, היי! איפה יוחאי? יוחאי, תורת יוחאי, יוחאי, תרים יד. תרים יד. לא, אני רוצה שהוא יראה. זה השמנמנצ'יק. יעקב! יוחאי ישב. והוא לא ישב. יוחאי לא ישב. יוחאי לא גדל איפה שאתה גדלת. יוחאי לא חיה בעניין. אתה ראית, אתה ישבת כמו, ישבתי, וואו, אני צריך לשוח לו את האוזן. מה, ברור לך שלא עשיתי, הייתי גורם לך נכות כאלה, אני מזיק לך בשידוכים. אתה יודע, בחורים חצי אוזן וזה. ומה אני אעשה עם חצי שני? אין מה לעשות עם זה. אי אפשר למכור את זה אפילו בתוך חתיכת בשר. טוב, אני רוצה, תשמע, לא הייתי אומר לך את זה אם לא היה לי פתרון לתת לך. אם היית חושב, זה פטלי, זה סופני, לא הייתי מדבר אליך. יש לי כאלה דברים, אני מחבב אנשים, אני רואה, הוא הלך לדרך אחרת, אני מחבב אותו, אוהב אותו, מה, תשמע, תלמיד שלי, וזה, מה, חתכות לב שלי יש שם, אני לא אזלזל בחתכות לב שלי, אבל לך אני רואה, יש תקנה. לחיים. מנדלה, אתה לא כועס עליי? עכשיו תראו איך שהוא יגיד שהוא לא כועס עליי, תראו. מנדלה, אתה לא כועס עליי? נו, מה, ודאי. ראיתם את רוח הקודש שאני יודע שהוא מה הוא יגיד? אללה, זה לא רוח הקודש. זה ידיעת יצר הרע לפרטיו. מנדלה, לחיים, מנדלה! וואלה, מה אני אגיד לך? תשמע, אתה יודע למה הפירמידות עומדות טוב? אתה יודע, הפירמידות, נפוליאון אמר שהזמן צוחק לעולם והפירמידות צוחקות לזמן. אתה יודע למה הפירמידות צוחקות לזמן? כי יש להם ישבן יותר גדול מראש. הן יושבות טוב. תשמע, אני אומר לך שנאמר חי אני לעולם, כפי שכתוב ב... פרשת אהובינו. תשמע, אתה תחיה יותר מהפירמידות, אני אומר לך. מנדלה, לחיים. מנדלה, אני בכלל מחזיר לך על צפת בכלל. על זה שהסתרת את השעון בבית שלי. מנדלה, אתה לא כועס עליי? לא, ודאי שלא, מה הוא איזה יופי. תשמע, אני בכלל אומר לך לעוד עשר אנשים, אף אחד לא כועס עליי, איזה כיף, איזה יופי. מנדלה, לחיים, מנדלה, אתה צריך לחזור לצפת, הלוך ולמעשה. צריך לחזור לצפת, לחזור, קטן לא היית אף פעם הרי. זה שנשרף המנורה זה אצלכם? פרסומת טובה עשיתם מזה.
הייתי אצל חבר שלי פה בשכונה, אחד הוא הזדעזע קשות, אני חייכתי. לחיים, לחיים המלך. לחיים, לחיים, לכולם לחיים. מנשה, זה אח שלך, תגיד לי, יש משהו אחראי לדבר הזה? מי אתה? איך? איך? ארם טרוי. ארם טרוי. מה אתה אומר בן של שמולי? באמת? איזה יופי. איך אתה לומד? לא יכול להיות, באמת. מה, אתה קרוב שלי, אתה יודע. מה כך? איך נראה לך? איך? שיקלן? איך? שיקלן. ראיתי אותך אתמול בגבלים של הרבה. תעשי. תעשי. אתה אוהב את הרבי? אם היית שואל אותי, אתה יודע מה הייתי עונה לך? שאל אותי. אני לא יודע מה זה אהבה בכלל. תגדיר, אני אגיד לך. לחיים, אחי המלך המשיח. לחיים. שני אור לחיים. היי אליי, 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 אליי. יונתן, התחתנת? התחתנת? הכל בסדר? היא פה? אליי, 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 אליי,
מכיר אותך בציבור. שם, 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 הרס לקט, זה עם הקוס. מוישה, מה? מוישה, שמע טוב. איזה? חיים. לא, לא. הראשונים יוצאים קצת דפוקים, לא יודעים איך להתעסק איתם. אתה צריך להתגבר על זה. חבר'ה ההורים לומדים איך לעשות את זה, אבל בינתיים אתה צריך להתגבר על זה. אתה יודע, לפעמים ההורים לומדים יותר מדי חופש, מה? לא משנה. נבוא לצפת, אני אסביר לך את זה. איך השם פרטי שלך? איך? אברהימי. על שם סבא לפקסקר, בטח. אתה לומד מן הלפקסקר, יש לך פנים. לא משנה. איפה אתה לומד? אתה איזה שיעור? ג'ימל? איך גדלת בלי שאף אחד ירגיש? טוב, לחיים, אקסל רודף, אתה לומד? איך? צורך, כל הבחורים טובים לומדים מנתניה, רק אתה לא. חיים, יחי המלך המושיח, של הרבי יהיה נחת. אנחנו נמצאים פה, תשמעו מה, אנחנו נמצאים פה? למה אני צריך להגיד כל כך הרבה לחיים? אני פשוט מתבייש לדבר. השוכן בבית הזה, אתה מבין מה אני אומר? השוכן בבית הזה, זה נכון שהוא עסוק, אבל דרך החיריים מגיע המילים שלנו גם כן. חיים, איפה יעקב? יעקב, איפה נעלמת לי? יעקב, וואו, יעקב, לא יודע שאתה בחור כזה נאה. יעקב, תגיד לחיים. יעקב, תשמע, אנחנו עכשיו נגיד לחיים, את כמו אז. לא באמת, אבל חיים, יעקב, אחי המלך. יעקב, שאומרים מי ידמה לך ומי ישווה לך ומי יערוך לך, על מי מתכוונים? יאללה, איך אמר המוקצן בהרצליה על השם? אני לא הייתי מעיז להגיד מילים כאלה, אבל טוב, בהרצליה אומרים את זה, אבל אני לא הייתי מעיז להגיד את זה, אבל בהרצליה אומרים ככה, התכוונו, זה אוקיי. הוא לא מבין מה הוא אומר עושים. טוב, לחיים, אחי המלך המשיח. ישראל, ישראל, מזל טוב. ישראל, אתה שומע, ישראל. ישראל, תקשיב מתוק. ישראל, מתוק, תקשיב. עכשיו אני לובש את הלבושים שמשפיע עוד פעם. תזכור ששחררתי אותך ברצוני, וברצוני אני נולטל את הלבושים עוד פעם. תשמע. פעם, בזמנים קדמונים, איזה גלות, מרחיקים אותי מהמיקרופון. שיי! וחיים, מנגי,
ישראל, אתה זוכר את מנדל מצפת? לא היית באותו זמן? היית פה. אתה גידלת אותו בכלל, אה? חיים חבל, עכשיו אני מקווה שאתה גידלת אותו אחרי זה בצפת, בכלל זה בדרך ההתגלצות שלו. חיים אמרם, אמרם, אתה מבין מה מדובר? אמרם, אני רוצה, תשמע, אם אתה לא מבין מה מדובר, תשאל, אבל באמת תדע לך, לא תמיד צריך להבין מה מדובר, לא תמיד צריך, אני רוצה שתרגיש שזה קדושה, תבין? די, אבל לא תקשיב, אני אומר, אני, תשמע, אני רוצה שתבין שזה קדושה. יש הרבה ליצנות, אני יש לי חוש הומור, אין מה לעשות, לא יכבלו אותי בכבלים של עצבים, לא, עצבים יהיה לי, אבל לא בזה אני משפיע, לא יכבלו אותי, תמיד יהיה מתוך שמחה וחיות וחוש הומור קצת, הרבה. אברהם, רגע, לא, לגרד לי האף פשוט מאוד, לא התכוונתי אליך. חיים, אקסל רוד, חיים, מאיה מקום כבודו לארצו, במילים איה, אדם יכול לבקש או עשירות מופלגה, או בנים תלמידי חכמים, או איך? רוח הקודש. כך כתוב בכתבי האריזל. אני בכלל בשביל לחשוב מה עוד צריך לבקש, גם השירות מופלגה, זה היה צריך באופן של דמיון, אני צריך לחפש זה. עכשיו תחרו לכם ככה, באים ואומרים ככה, ממקומו הוא יפן ברחמיו לעמו, לא, איך כדור? כבודו מלא עולם, משרתם שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לארצו. במילים איה צריך לבין את זה. אני ביום הראשון ששמעתי את זה, פעם אחת שמעתי את זה, שמעתי, מה, אפשר לבקש שהילדים יהיו תלמידי חכמים? מה, עשירות, שטויות, רוח הקודש, מי צריך? מה, רק בנים תלמידי חכמים. מה, וזה הרבה יותר קל מאשר לשב וללמוד אותם בכלל. כשבא בן אדם, עכשיו מה, עכשיו תחשבו, משרתיו שואלים, מה תגיד, אני, כשאני אתפלל על הילדים שלי, אני כשאני אמרתי בראשון יום כיפר הזה, קחנו בראשון יום כיפר, אני כל שבת מכוון את זה, למה אני כל שבת מכוון את זה? כי כל שבת זה ראש השונה למשהו, מה שבס, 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 תשוב, זה לא ראש השונה קצת? ודאי. שבס בראש זה לא ראש השונה קצת? שבס נח זה לא ראש השונה? מה, לפי הדבר מלכוס, זה הכל ראש השונה. ושבס יתסקיסטם זה לא? אני תמיד מכוון את זה, אני תמיד מכוון את זה, אבל ככה. זאת אומרת, זה לחיים, לחיים, חי המלך המשיח, חי המלך,
ירד מעלה אל הלב רפואה שלמה ליוסף שלום בן פריד אחריך. אמן. מילות אחריך.
לא יכול להיות חרטים פנימיים. אתה פנימי מאוד. אתה צריך ללכת לרופא פנימי. לחיים, יחי המלך המושיע, לחיים. תמימים! קשי! מי צריך נוצות? תגיד לי. מי צריך? קשי, לחיים. ילדים, תקשיבו. אנחנו יושבים עכשיו, וטוב לנו. טוב לנו עכשיו. הגענו לאיזושהי מדרגה. לא, אני רוצה... יוחאי, אתה שומע? הגענו למדרגה. איזו מדרגה? איזושהי מדרגה של טוב לנו. אני רוצה שנגיע למצב שטוב לנו יחד. טוב לנו יחד. אם אנחנו יהיה טוב, אנחנו פה נמצאים מתחת החדר של הרבי. תחשבו מצב כזה שאנחנו טוב לנו שאנחנו יחד. אתם מבינים מה הרבי מרגיש? אני אסביר לך חמוד. אם אנחנו יושבים פה, אנחנו מרגישים טוב לנו יחד בצורה טבעית, רקדו, ססו, סמכו, דצו. אנחנו יושבים מתחת לחדר של הרבי, כאן. והרבי מציץ מחרחיו ורואה אותנו שאנחנו שמחים להיות יחד. טוב לרבי. טוב לרבי. אבל מלבד זה תבינו! אתם מבינים שזה פשוט מאוד להיות נורמלי? אברהם, אתה מבין? אני לא יודע לך אלוקות, אתה מבין שזה נורמלי להיות... נורמלי להיות יחד? אברהם, אתה קולט? אם לא היית עכשיו נורמלי, יכול להיות שלא היינו נפגשים אף פעם? כן! כן. איפה לוי הבן שלי? לוי. איפה לוי הבן שלי? לוי. לוי. מצד העניין, אתה היית צריך להיוולד על אי בודד שאין שם מקום אף אפילו לחיידק. אתה מבין את זה? לא. אני עכשיו נמצא פה. מה אני חושב? אני לא חושב מה להגיד. אני יודע שהמילים שלי אליך מאוד גורליות, כי אתה נמצא בשלב מאוד גורלי בחיים שלך, ואני לא חושב מה להגיד. אין לי מה להגיד. אני חושב איך אני אתקשר לנקודה פנימית בלב שלי שתועיל לך בחיים. מה? לא שמעתי. אני לא רומז כלום. אני אומר, אני לא רומז כלום. אני לא מכיר אותך, אני רואה אותך מילדותך, ואני רוצה שאתה תהיה יהודי ירא שמיים. ואני חושב, אין לי כלום מה להגיד. מה יש לי להגיד? מי אני ומה אני? אני רק חושב כל הזמן שהקדוש ברוך הוא יכניס לי את המילים הנכונות לפה. גם בכל ההתוודות אני ככה חושב.
בדרך כלל זה לא קורה, אבל... אבל... תקשיב. תגיד לי, יש לך חבר? תקשיב, תקשיב. יש לך חבר? אבל... לא! תקשיב! אל תבלבל את המוח! תקשיב. תשמע, אני הייתי בחור ורב מנד שאל אותי, לא משווה וזה, ורב מנד שאל אותי, תגיד לי אופר, יש לך חבר לדברים בתהילים? אז אמרתי לו שם של מישהו, הוא אמר לי, זה מפרקסות זו את זו. זה מה זה מפרקסות זו את זו? כתוב, הגמרא אומרת, ומה שתי זונות מפרקסות זו את זו, תלמידי חכמים לא כל שכן. זה מפטפט, תשים קצת ליפסטיק, תשים קצת... לא, זה לא זה. אני אומר לך ככה, יש לך חבר? אל תענה לי בבקשה, אל תענה לי, אל תענה לי. אני לא קומה שלך, אל תענה לי. אני דוד אופר שלך. אני חבר של אבא שלך. שמע. לכאן. אחי המלך. לכולם לכאן. בואו, סוף סוף אני רואה את האנשים שלי. נעלמו לי כל הילדים, אני רואה את האנשים שאני אוהב. יודלה! לחיים. חמור גרם. איפה הנכד של הרב לפקפקר? זה, איפה, וירלם, איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? או, הנה הוא. חיים. חיים מלך המשיח. חידונים, מה היה בשנת תפשיניות, כל החידונים האלה, אני אגיד לך, אני לא גמרי חייב נמצאים אצלי, כי אני לא יכול להגיד את זה, הנהלת האירוע אמרה לי לא להגיד מילים מסוימות, אז אני לא יכול להגיד את זה. כל הש... אתם והחידונים שלכם נמצאים לי שם, בחידון של סנדי וילישנסקי. לא אגיד איפה זה נמצא, ככה. סבא שלך, יש בפשיטות העצמות, את החידונים שלכם, הוא לא היה עובר. הוא בנתניה לא היה עובר את החידון. מתי הרבי בדיוק עשה ככה, כשככה? אבל מה? יש לו רבי והרבי שלו אלוקים ו... והוא פשוט בתחיל פשוטות. תשמע, אתה שומע? אתה שומע, תקשיב רגע, אני אספר לך משהו. כשהגעתי לצפת, הגעתי לצפת, הגעתי בתוף שם ימי א', עכשיו, תוף שם ימי א', נסעתי לרבי לסוקס, אבל הלכתי עם אבא, עם סבא שלך ועם יהודי פופק, הלכנו לקנות הדסים לרבי. הלכנו לפה ולפה, למאירי ולזה וזה. עד היום בצפת קונים הדסים לרבי. הרב לפקפקר, תשמע, אני אספר לך משהו, תשמע, באחד השנים נולד לי בת בסוקס, אני קראתי לה שרה. מה זה שרה? רק שרה דתי, רק שם, קראת להדסה על שם הדסים של הרבי.
השם ההדסים של הרבי. חיינו את ההדסים של הרבי, לשלוח לרבי ההדסים. ו... לחיים, חי המלך. ברוטקין לחיים. ג'ינג'ר. זה מזכיר לי שהשבר אצלי בבית, אז היה שבת, הוא היה עושה קידש על משקה. הוא היה עושה קידש, קידש, לצוף זה. כמה אחר. כן. בשבילי הקידושים האלה של השבר היו יידישקייט, יידישקייט תורה. אתם גדלתם על זה גם כן, סיפרת לכם המון על זה, נכון? שומע? יעקב, יעקב, שומע? יעקב, שומע? אני רוצה, אמרתי בהתחלה, סיפרתי לבחורים שלא צריך להגיד לחיים יותר מדי. אני אוכל בזה, אני... לחיים. לוי! איפה לוי הבן שלי? לוי לא צריך להגיד לחיים. תקשיב, אתה שומע? שיפרתי לו שזייד היה אצלנו בבית, זייד עשה קידש על משקה, זייד עשה קידש על משקה, כאן, ואחרי זה, שאתה... שתה את המשקה? עשה ככה. ואז הוא אמר יץ דיי ברשטריזי ברלס. תקשיב, לוי, תקשיב, עכשיו הקדוש ברוך הוא למעלה מהכל. אובר אסדר משקה וצטויסגן שהמשקה התפוגג ואת בלייב נורדי דרק. כשהמשקי התפוגג, יישאר רק רק הדרק יישאר. עכשיו, הכל טוב. רק רבי, אבל כשהמשקי התפוגג, יישאר רק הדרק. אתה שומע, לידי? תקשיב, זה איזה שלך אמר. אתה לא מעריך אותו, אני יודע. אתה לא מעריך אותו. מנדו לא מעריך, אתם כולכם לא מעריכים אותו. אני לא מבין למה. אותי אתם אוהבים, את זה אתם לא מעריכים. אני לא מבין איך זה יכול להיות. כנראה שמעתם עליו יותר מדי. לי כואב אישית שאתה לא מעריך את זה, ידע. זה מפלצת מנעצת כמוני אתה מעריך ואת זה אתה לא מעריך, אין דבר, זה לא, לא משנה, אתה תהיה בסדר. עוד פעם נחזור, איפה הפסקתי? אין מי שמחזיק ראש? שלום, אתה בורח ממני, אני מרגיש. שלום, אני מרגיש, מה, אל תתווכח איתי על השכל שלי, על האור הזרוע שלי, אבל לא על הרגשות שלי, הרגשות שלי תמיד צודקים. זהו, גמרנו, נסגר העניין, אתה בורח ממני. עשר רעיות, אתה בורח ממני. אני לא יודע למה, אני מעניין אותי, אני חוקר בעניין, אבל אולי אתה מתבייש ממני, אולי אתה מעריך אותי מאוד וזה לא נשמע לי טוב. שלום. נו, מי יתחיל ניגון?
מי יתחיל? לא. המכון התחיל. נמצאים אצל הרבי וצריך להיות אצלנו מצב של התאחדות בשביל להיות אצל הרבי. לא התאחדות בשביל להיות אצל הרבי. בשביל להיות אצל הרבי צריך להיות צריך איפשהו להניח מצרים. מי שלא מניח מעצמו בשביל להיות אצל הרבי, אז צריך להחליף רעיון. לא צריך להחליף רבי, צריך להחליף רעיון, ממש צריך להשקיע בשביל להיות אצל הרבי. מה זה להשקיע בשביל להיות אצל הרבי? להשקיע זה הפירוש להכניס את עצמו למקום כזה תובעני שימרות לו את החיים, ככה שימרות לו את החיים. למרות לו את החיים זה כמו תחשבו מישהו שיש לו תחשבו מישהו בו, הנה תראה לי רגע את הרגליים שלך שערות שימרות לו את הסעין, הנה למרות לו את השערות ברגליים, משהו כזה מעצבן, כמו שכתוב יש לי שיר שמעצבן אנשים, יש לי שיר שמעצבן ערבים, ככה משהו למרות לו, משהו למרות לו מעצבן אותו, משהו קופצ'יק, אל תבוא איזה ילד נחמד, חביב משיחיסט, איזה יופי משיחיסט, אם משהו מעצבן אותך, משהו לא מסתדר לך, אז תיכנס. צריך להכניס את עצמי למצב כזה של לרצות להשתוקק להשקיע. ילדים, צריך להשתוקק להשקיע. הנה בחור נבון ומנדי רטובסקי שואל איפה להתחיל. זה בדיוק מה שמעצבן אותי. מה זה בוא להתחיל? אתה מזכיר לי סיפור שפעם היה בצפת, שהיה לוי קופצ'יק היה בהתוועדות הרב אופד, הרב אופן התוועד, הסביר שזה ואז לוי שאל אותו הרב, אז איפה מתחילים? הסביר מלמיילו למה טוב ומלמטו למה אילו. לוי קופצ'יק, הרב איפה מסבירים?
איפה מתחילים? אז הרב אופן אמר, זה חיוך כזה, שבקורם אמר, מתחילים מהאמצע. מתחילים מהאמצע. הרב אופן אמר, מתחילים מהאמצע. אחרי זה היית ועדות, אני אמרתי לרב אופן, אתה אמרת מתחילים מהאמצע, ואני אמרתי, וואו, יש לו לאופן סיכוי. ואחרי זה אתה התחלת להסביר, והבנתי שאין שום סיכוי. תסביר, מנקבים מלמעלה ומנקבים מלמטה, ובסוף זה נפגש באמצע. ואני חשבתי, מתחילים מהאמצע, וואי! מתחיל, עכשיו, מה אתה? אתה מתחיל מהאמצע כל הזמן. הנה, גם אתה מתחיל מהאמצע. לא צריך להתחיל מהאמצע, צריך להתחיל מהעניין. איך אני עושה יותר טוב למישהו? שם, זה שחושב איך אני עושה יותר טוב למישהו, וזה ייתן לי קרדיט. כי בלימד, בשה, זה העניין, תתבייש לך. תראה אפילו בחור צעיר. תהיה לי, אלה לי, אלה לי, אלה לי. תהיה לי, מה אלה לי. תהיה לי, אלה לי, אלה לי, אלה לי. סוד, סוד. אוי, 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 או